ספירת העומר, הימים בהם אנחנו סופרים לקראת היעד הנחשק. חג מתן תורה, חג השבועות. בדיוק כמו שאנשים מתכנסים ורוצים לספור ספירה לאחור לקראת שיגור החללית לחלל. אני זוכר כשאני הייתי צעיר בניו יורק, בטיים סקוואר, 10, 9, בשנה החדשה, 3, 2, 1, עד שהכדור יורד. ספירת העומר היא בדיוק אותו דבר. אנחנו מחכים בדיוק לאותו רגע, לאותו חג מתן תורה. אבל מה שתמיד הפריע לי, זה למה הספירה שלנו היא לא ספירה לאחור, כמו שאר הספירות. אני מחכה לרגע שזה יקרה, אז בוא נספור לאחור. 10, 9, 8. הספירה שלנו היא עולה. 1, 2, 3, 4. למה? אז אני רוצה לספר לכם סיפור. סיפור שמופיע בתלמוד על רועה צאן. קראו לו עקיבא, נכנס יום אחד למערה, והוא רואה שם מחזה שמשנה לו את החיים. מה הוא ראה? הוא רואה שם אבן שהיא מאוד מאוד חלקה, ובתוכה יש חור מאוד עמוק וחלק. הוא חושב לעצמו, מי עשה את זה? פתאום הוא מסתכל למעלה, מה הוא רואה? טיפות של מים. המים שחקו אבנים, והמחזה הזה שינה לו את החיים. מה הוא ראה שם? טיפה אחת של מים. האם היא עושה רושם בסלע? נופלת על הסלע. האם היא עושה לו איזה משהו? אנחנו בדרך כלל חושבים שלא, אבל אם טיפה אחת עושה כלום, אז 0 כפול מיליון נשאר 0. זאת אומרת שהוא הבין שטיפה אחת של מים עושה איזשהו רושם. הוא כזה מינורי שקשה לשים לב אליו, אבל זה עושה רושם, ואם נתמיד בזה, וטיפה ועוד טיפה ברצף, פתאום זה עושה רושם בסלע, וזה משנה את הסלע. זה מה שאותו עקיבא הבין, שהיהדות זה נראה כמו דבר ענק. איך אני אלמד את הדברים האלה? אבל אני יכול ללמוד א', אני יכול ללמוד ב', אני יכול לעשות מעשה אחד טוב היום, מעשה אחד טוב מחר. זה קטן עליי, אבל הוא עשה את זה בתמידות, וכשהוא עשה את זה בתמידות, הוא נהיה לאותו רבי עקיבא הגדול. זה ההבדל בין הספירה שלנו לשאר הספירות. כשאנחנו סופרים, מחכים לחללית, זה בעצם אנחנו לא רוצים לפספס את הרגע שהיא תשוגר לחלל. אבל ספירת העומר, היא מביאה אותנו לקראת חג השבועות. השם של חג השבועות נקרא שבועות, בגלל שכל השבועות שמובילים אליו הם חלק אינטגרלי מחג מתן תורה. בגלל שהדרך להגיע לאותו יעד זה רק על ידי ספירה, על ידי שאנחנו נבין ונפנים שכל יום חשוב, שכל יום זה דרך לטפס לקראת אותו יעד נחשק. וזה נכון לכל דבר בחיים שלנו. אם מישהו רוצה להיות חזק, מישהו רוצה להיות בדיאטה, זה לא דבר שקורה בשנייה אחת. חייבים להציב את היעד, אבל אז כל יום להתמיד בזה. זה הדרך היחידה להגיע לאותה הצלחה. זה נכון גם כן ביהדות. זה לא דבר שלומדים בשנייה אחת. זה לא הכל או כלום שחייבים עכשיו לעשות את הכל. אבל עקיבא לימד אותנו שכל טיפה חשובה. מעשה אחד היום, מעשה אחד מחר. מחשבה טובה היום, א' היום, ב' מחר. זה בדיוק מה שאנחנו לומדים מימי ספירת העומר. הדרך להגיע לאותו יעד זה לא דבר שקורה בעצמו. אנחנו חייבים להציב לעצמנו את המטרה ולהבין שכל יום חשוב. וכל מעשה קטן, אם אנחנו ממשיכים איתו בהתמדה, בסוף יחולל את השינוי האמיתי. תודה רבה.